אל מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצה מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים את נשמות הורינו ובני ביתנו שהלכו לעולמם. את נשמות אחינו בני ישראל הקדושים והטהורים, שנפלו בידי הרוצחים ונשפכו דמם, ובובה נניש, נובי סד, סי משתה, בניצה, יסנובץ, סטארה גרדישקה, ג'אקובו, פאג, לובורגרד, ברצ'קו, ידובנו, ורשבה, ברגן בלצן, אושוויץ, מיידנק, טרבלינקה ודכאו, ובשאר מחנות השמדה שנהרגו ושנשרפו במיתות שונות ואכזריות למען קדושת השם, בעבור שאנחנו בניהם ובנותיהם, אחיהם ואחותיהם, נודרים צדקה בעד הזכרת נשמותיהם. בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני ונחלתם, ואנוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירם בעלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, דאטווין דאסקין ברייתא קדישתא, די ואתרא דן ודי בכל אתר ואתר, וערה ואמרו אמן. יאה שלמה רבה מן שמיה חיים ושבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח ועתה.